העסק שלנו מתמחה בייצור תנורי בישול, אפייה, פיצה, כליית פיצוחים ותנורי מסוע תעשייתיים. בנוסף, אנו מייצרים גם מוצרי נירוסטה משלימים כגון מרבלים, מחממים, תצוגות וחמוציות המיוצרים במידות סטנדרטיות או במידות מיוחדות לפי דרישת הלקוחות. אנחנו חברה משפחתית שהוקמה בשנת 1945, בין הראשונות בארץ שייצרו תנורים, וכיום אנחנו משתמשים בידע ובניסיון העצום שצברנו לייצור תנורים איכותיים ואמינים. כל התנורים שלנו בנויים בצורה שמונעת תקלות רבות, והם עמידים לאורך זמן רב. ניתן לקנות אצלנו תנורים במידות סטנדרטיות, או תנורים במידות שמותאמות אישית ללקוח לפי דרישה שלו. הלקוחות שלנו נהנים משירות מקצועי ויחס אישי ועדיב. רוב לקוחותינו הם בעלי עסקים מתחום השירות והמזון, כגון מסעדות, פיצריות ובתי קליעה.